תקשיב, תאמצו את העירונות. כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. אם לכאורה היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית. גברת, פותחת תיק. פותחת תיק. תפתח בגז. פותחת תיק. יש נשק. סיקסטי על מאמי מזי לחוץ בחזי אוהב שהיא ביץ' ברמה כי יש לה על מה כולה סקס עושה אותה על ספינה מאמי מאמינה אומרים אוכלם רק מאמי קרינה מאמי מאשינה יוליה מכונה אני הורדתי את יאנה לדרגה טטיאנה. כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. אם לכאורה היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית. גברת, פותחת תיק. יש לי פה שיחה אינטימית, היא הורידה את המכנס, היא גם למטה בלונדיני. חצי רוסי, שולט בגלובוס, בא עם אוטובוס, חצי תימני עם וואחד סיים בלי הגת, וזה מצחיק כמו הסוכה של בייבי בלאס, סוקה בלאק, שקמט, הפלתי את המלך, סקאי עושה את המלכה, מלך, סקאי דמק הצליקה בין ל-69 פרודקשן, וודקה לפוטו של ספטלנה, כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. אם לכאורה היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית. גברת, פותחת תיק. פותחת תיק. תפתח בגז.